שטר כסף. מעולה. יפה. כבר אני שמח שיש פה כסף בעניין. תסתכלו. אתה פה, איך קוראים לך? בוא תיגע בזהירות, בזהירות תיגע בזה. תן לי רגע, תיגע אפילו, תיגע בזה בזהירות. מה אתה מרגיש? תתרחק. תתרחק. זה לא תקבל לי איזה זרם. רגע. עכשיו. יש! הוא בהתחלה קיפל את השטר של ה-50 שקל ושפשף אותו, לא יודע, יצר איזה חשמל סטטי או משהו כזה. וחשבנו, אוקיי, הוא מחזיק את זה בין הידיים ויוצר כמו מגנט בין הידיים. אבל זה לא היה רק זה, הוא פתאום עוזב את הידיים, הולך לטייל למקום אחר, והכסף נשאר באוויר, לא מחובר לשום דבר. לא שגרתי, משהו יוצא דופן בהחלט. פעם בחיים רואים דבר כזה. זה משהו מדהים.